90 שניות מתחת למים. נשימה עמוקה, הנה מתחילים. בים שקט ורגוע, המים הרדודים של החוף הסלעי בים התיכון מלאים בהפתעות. בואו נכניס את הראש, נתבונן היטב, כי חלק מהדברים היפים הם גם די קטנים. הקפצן המצוי הוא סרטן קטן שגודלו עד כ-5 סנטימטר. הקפצן שייך לסרטנים ארוכי הבטן, בצורתו דמויית שרימפס זעיר. נוכל למצוא אותו במים הרדודים של החוף הסלעי בים התיכון. גוף הסרטן כמעט שקוף, ולכן ייתכן שתתקשו מעט לראותו תחילה. אך הסבלנות תשתלם כאשר נתבונן היטב ונהנה ממראהו השקוף, המאפשר לראות את איבריו הפנימיים. הקפצן הוא אוכל קול, וסביבתו הטבעית ניזון בעיקר מעצות ורגבובית. אך אם נניח לידו את ידינו או רגלינו, יבוא ויוכל בעדינות מדקדקת את קסקסי האור היבש שעל אורנו. שימו לב לשני זוגות רגלי החזה הראשונות, הנושאות צוותות, איתנו מחפש ותופס את מזונו. הקפצן צועד מרחף מעל הקרקעית וממעט בשחייה. בעת סכנה מקפלת בתנוע ארוכה ומשחררה במהירות. תנועה זו, הנעזרת בארבעת התוספתנים, דמויי המשוטים בקצה זנבו, מקפיצה אותו אחורה, רחוק מהסכנה. ומכאן שמו, נקבות הקפצן גדולות משמעותית מהסחרים, ולעיתים נוכל לראות אותן נושאות מאות עוברים הנראים בצבע כהה יותר ברגלי הבטן שלהם. הקפצן המצוי עמיד מאוד לשינויי מליחות. עמידות זו מאפשרת לו לשהות זמן רב יותר מיצורים אחרים בגבים הסגורים של החוף הסלעי, בהם המליחות עולה, או לשעות בשפחי נחלים בהם המליחות יורדת.